שלום, שמי גיטי וייספלד, אני יועצת ארגונית ומנחת קבוצות מוסמכת. זכיתי בשנתיים האחרונות להוביל תוכנית עם ויצו בשיתוף מינהל אשכולות בירושלים, תוכנית ייחודית בשם מרחב צמיחה לנערות חרדיות. התוכנית בעצם יועדה לתת לנערות החרדיות בנוער ממש בתיכונים עוגן תעסוקתי, אופק תעסוקתי במקצוע שהן יוכלו לעסוק בו כבר מתחילת התיכון. מדובר במקצועות של קונדיטוריה, איפור וכאלה, גילוף פירות. עבדנו עם כ-60 משתתפות, 4 קבוצות בשנתיים האחרונות, נוער ממש ממש צעיר, מכיתות י' עד י"ב, ואני כמנחת הקבוצה הייתי אחראית באמת על soft skills, על social skills, מיומנויות רכות, והעברנו להם תוכנית מדהימה, מדהימה, שיוצר בה קשר מיוחד גם בין המשתתפות וגם בין המשתתפות לויצו ולמנהל. הם למדו על הגשמה, על מימוש עצמי, על הצלחה, על מסוגלות תעסוקתית, על שירותיות מול לקוחות, גם ברמה המקצועית, גם ברמה האישית, גם ברמה הסוציאלית. והייתה פה תוכנית שהיא הרבה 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 מעבר ללימודי מקצוע, הרבה מעבר להצלחה אישית, אלא תוכנית של חיבור, חיבור במגזרים, עם חזון מיוחד מאוד. יש לנו ביקוש כל הזמן, אני בסך הכל מנחה ומרצה בתוכנית ולא אחראית עליה ולא מגייסת את המשתתפות, ואני מקבלת כל הזמן גם ריקושטים ומשוב על התוכנית, ובעיקר בקשות, תעזרי לנו להתקבל, מתי נפתחת עוד קבוצה. אנחנו ממש ממש רוצות להמשיך לקדם את החזון המיוחד הזה. זו תוכנית חסרת תקדים, לא הייתה עדיין תוכנית כזאת במגזר החרדי לנוער צעיר כל כך, לא הייתה עדיין תוכנית עם חיבורים כאלה בין מגזרים, בין ארגון ציוני ויצו לבין ארגון חרדי כל כך, לא הייתה עדיין תוכנית שממש נתנה הכשרה במקביל לסופט סקילס של בנות צעירות שלא רק לומדות איך לאפר או איך לאפות או איך לגלף פירות, הן בעיקר לומדות מה המשמעות של המקצוע הזה בשבילם, האם הן מתחברות, האם הן רוצות להרוויח כסף, האם הן רוצות להגשים את עצמן ולממש את הכישרונות שהן קיבלו משמיים, ואיך לעשות את זה נכון. אז הייתה פה תוכנית חסרת תקדים שלא הייתה עדיין, וויצו מובילה תוכנית כזאת, והלוואי ויהיו עוד הרבה תוכניות כאלה, כי זאת בשורה ממש. אני חייבת לסיים בסיפור קטן. לפני שבועיים פגשתי נערה ברחוב, לא זיהיתי אותה, והזיכרון ככה נצנץ לי, ידעתי שאני מכירה את הבחורה הזאת עד לא מזמן. מתברר שזאת ילדה, נערה בכיתה י"ב שהשתתפה בתוכנית שלנו, בכיתה י"א, היום היא בי"ב, שהשתתפה בתוכנית שלנו עד לפני שנה, והסיבה שלא זיהיתי אותה הייתה כי היא רזתה מאוד מאוד, ממש הורידה כמה מידות, ושאלתי אותה, כמה יפה לך, ואיך קרה, ומה עשית? זאת אומרת, גיטי, אני חייבת תודה לקבוצה המדהימה שהייתה בויצו, כי את זוכרת כמה סיפרתי לכם וכמה התלוננתי שקשה לי עם המשקל שלי ועם ההשמנה ועם האכילה הרגשית שלי, ואימא שלי ואחותי כאלה רזות, כאלה מקלות, ומתעסקות בתזונה כל הזמן, ואני ככה. אז לא רק שרכשתי מקצוע ואני גם מאפרת ככה אחרי הלימודים לפעמים לאירועים ומתנסה בזה ומרוויחה ככה דמי כיס ובעזרת השם מפתחת לי מקצוע, אלא מעבר למקצוע שרכשתי אני גם זכיתי לקבוצת תמיכה, לעידוד שלכם ולאהבה שלכם, ומצאתי את הכוח באמת לרזות. שאלתי אותה בעדינות, תגידי איך את עם התובנה שלי, את בטוחה שזה מעבר למקצוע שרכשת זכית גם לרזות, או שאולי זה בגלל? ואז היא כזה חשבה לרגע והיא אמרה לי, וואלה גיטי, היא ממש חיבקה אותי באמצע הרחוב, אני חושבת שזה נכון. במקום האכילה הרגשית הזאת שהייתי עסוקה בה והתסכול שלי מהמצב שלי ומהמשקל שלי, אני פשוט הפניתי את זה לתעסוקה, הפניתי את זה למימוש, ושם יש לי סיפוק רגשי ואני כבר לא נאלצת להגיע למצב של אכילה רגשית, ואני יכולה אפילו לאהוב את המשקל שלי היום, והיא באמת נראית נהדר. אז אני שמחה לשתף אתכם בסיפור כל כך מיוחד, ושמחה לשתף כל מי שיזכה להוביל את החזון הזה קדימה, להיות חלק מהדבר הזה. זו זכות גדולה, זה סיפוק עצום, זאת הגשמה לכולם. יום נעים.